שלום לכם. במאי 1944, כשהחל גירוש היהודים ממזרח הונגריה לאושוויץ, שלחו מנהיגים יהודים מבודפסט מברק למשרד החוץ האמריקאי, ובו הם ביקשו שהאמריקאים יועילו להפציץ את מסילת הרכבת שמוליכה מהונגריה לפולין, והם גם ציינו שהמיקום הטוב ביותר לבצע זאת זה בין קושיצה לפרשוב. כשהמברק התקבל, משרד החוץ שלח אותו למשרד המלחמה, והוא הגיש אותו לאגף המבצעים, ושם קבעו שאי אפשר לקבל את הבקשה של היהודים, ושמדובר, ואני מצטט, בהצעה לא מעשית, כי היא תוכל לצאת אל הפועל רק אגב הטיית סיוע אווירי ניכר, שחיוני כעת להצלחת כוחותינו, שעסוקים בלחימה במבצעים אחרים. בתרגום לעברית, חברים, זה אומר, אל תבלבלו לנו את המוח, כי יש לנו כאבי ראש חזקים יותר מלהציל יהודים. אלא שמי שמכיר את ההיסטוריה יודע שהיו חריגים שהצליחו לגרום לאמריקאים לכאבי ראש חזקים יותר מאלה שהיו להם, ולכן אותם האמריקאים דווקא כן הצילו. באפריל 1945 נודע למפקדי טייסת 42 של ארצות הברית שמוקמה בצ'כיה, שלא רחוק מהם נמצאת חווה גרמנית לגידול סוסים מזן ייחודי ונדיר. כשישנו חשש שעם הגעת הצבא הרוסי הרעב, הסוסים יישחטו וישמשו את החיילים הרוסים לאכילה, ולכן הוחלט לצאת למבצע כדי לחלץ אותם. הבעיה הייתה שכדי לחלץ את הסוסים, האמריקאים היו צריכים מצד אחד להזדרז כדי להקדים את הרוסים, שחנו בסך הכל 65 קילומטר משם, ומצד שני לחדור לתוך השטח הגרמני מתחת לאף של החיילים הגרמנים, שהתעקשו להמשיך ולהילחם למרות שהם ידעו שהמלחמה כבר הוכרעה. וכך, חברים, יצא לדרך מבצע קאובוי, כוח משימה מיוחד של שריון ורגלים שהיה עסוק מאוד במאמץ המלחמתי, הוסט מהיעד המקורי שלו ונכנס תחת אש לשטח הגרמני כדי להציל את הסוסים לפני שהרוסים מגיעים. כשהמבצע הסתיים בהצלחה, הסנאט האמריקאי והמוסרי ציין לשבח את היחידה על המאמצים ההירואיים כלשונם. ומה עם המאמץ המלחמתי, אתם שואלים? מה אם כוחותינו עסוקים עכשיו במבצעים אחרים? על כך ענה הרב מאיר ברלין, זכר צדיק לברכה, בעיצומה של המלחמה. זה היה אחרי שהוא נפגש עם הסנטור האמריקאי הדמוקרטי רוברט וגנר, כדי לבקש ממנו שאולי ארצות הברית בכל זאת תועיל לעשות משהו בשביל היהודים. כשהסנטור הסביר לרב שאין הרבה מה לעשות, אמר לו רבי מאיר ברלין, זכר צדיק לברכה, את המשפט המצמרר הבא. זה היה שנה לפני מבצע קאובוי של האמריקאים, וכך אמר לו הרב, אילו נטבחו סוסים, כמו שנטבחים יהודי פולניה, הייתה קמה צעקה גדולה לפעול נגד התאכזרות שכזאת לבעלי חיים. ובדיוק כאן, חברים, עולה שאלה גדולה, ולא צריך להיות יהודי כדי לשאול אותה. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שכשיהודי הונגריה משוועים לעזרה ומבקשים את הפצצת מסילות הרכבת בין קושיצה לפרשוב כדי לעכב את משלוחי המוות לאושוויץ, משרד המלחמה האמריקאי עסוק מאוד בלסיים את המלחמה, וכשצריך להציל סוסים גזעיים, מסיתים יחידת שריון שלמה ומסכנים את החיילים שלה? אם הרגישות האמריקאית לבעלי חיים היא כל כך גדולה, איך זה שליהודים לא נשאר? אם רגישות לבעלי חיים לא אמורה לכלול בתוכה גם רגישות לבני אדם? והתשובה לכך פשוטה מאוד, והיא מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת ראה, לפני שמשה חוזר בפני בני ישראל על סימני הטהרה בבעלי חיים, הוא מזכיר לבני ישראל את המעמד הייחודי שלהם, שנאמר, כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. מיד לאחר מכן הוא ממשיך, כמו שאמרנו, עם סימני טהרה בבעלי חיים, שנאמר, כל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע שתי פרסות מעלת גרה בבהמה, אותה תאכלו. שאלתם את עצמכם, מה הקשר בין היותנו היהודים עם סגולה ובין סימני טהרה בבעלי חיים? אז ככה,
זה לא סוד שבימינו יש קבוצות שונות שמבקשות לתקן את העולם. יש את ארגוני איכות הסביבה שדואגים שתאוות הממון לא תחריב את העולם. יש את תנועות השלום שדואגות שתאוות הכבוד לא תעשה לאנושות את מה שתאוות הממון יכולה לעשות לעולם. ויש גם את הארגונים שדואגים לזכויות בעלי החיים כדי שיצר האכילה של בני האדם לא יעשה לבעלי חיים את מה שתאוות הממון והכבוד יכולים לעשות לבני האדם, וזה ללא ספק גם יפה וגם מרגש. למה? כי בינינו חברים, רוב בני האדם בימינו עסוקים בעיקר באיכות החיים של עצמם, ולא מתעניינים במה שקורה מחוץ ל400 שלהם. לכן, כשפתאום אנחנו מגלים שיש אנשים שכל מה שמעניין אותם זה כל מה שהוא לא הם, זה יפה ומרגש, וזה מעיד ללא ספק על התפתחות מוסרית. הבעיה, חברים, שגם לרגישות מוסרית יש תופעות לוואי שיכולות ברגע אחד להפוך את המוסריות לאטימות ואת הרגישות לקהות חושים. איך? פשוט מאוד. כשנשלחים חיילים כדי להציל עדר סוסים בעיצומה של מלחמה, רק כדי שלא ישמשו מזון לחיילים רעבים, זה ללא ספק מעיד על רגישות מוסרית גבוהה, אבל כשאותה פעולה לא מתבצעת כשמדובר בחיים של יהודים, באותו רגע הרגישות המוסרית הגבוהה של הסוסים הופכת ממלמדת זכות למלמדת חובה. השאלה, חברים, רק היא איך זה קורה? איך יכול להיות שאנשים יכולים להיות כל כך רגישים לחיות ובאותה מידה אדישים לחלוטין לבני אדם? על זה עונה משה בפרשת השבוע. משה רבנו מלמד שהרגישות המוסרית נקבעת אם היא חיובית או שלילית, לא לפי איך שאנחנו חושבים, אלא צריך לבדוק מה הסיבה לרגישות הזאת, מה קובע את ערכי המוסר שלנו, מהו אותו דבר שגורם לנו לבחור את הערכים המוסריים שלנו, הציווי האלוהי או הרגש האנושי. פרשת השבוע משה מלמד שמוסר שמבוסס על רגשות יכול מצד אחד להיות מאוד מרגש, אבל גם לא פחות מסוכן. למה? מכמה סיבות. א', כי רגשות תלויים בפרשנות שאנחנו מעניקים למציאות, וטבעה של פרשנות שהיא משתנה בהתאם לנסיבות ולכן היא לא יציבה. ואם זה הבסיס למוסר, הרי שהבסיס של המוסר שלנו מאוד לא יציב. ב', כי אם רק מה שאני מרגיש קובע את המוסר, יכולה לאורך זמן להתפתח בנו תפיסה מסוכנת, ולפיה אם אני מרגיש עם זה רע, זה לא מוסרי. ואם אני מרגיש עם זה טוב, זה כן מוסרי. לכן, אם אני לא מרגיש רע עם לא להציל יהודים מהשמדה, זה בסדר. ואם אני מרגיש רע עם לא להציל סוסים מסכנים, אם לא אציל אותם, זה לא בסדר. וזו בדיוק הסיבה שלפני שמשה מלמד את בני ישראל את סימני הטהרה בבעלי חיים, הוא מקדים ואומר להם, כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל העמים, אשר על פני האדמה. למה? כדי ללמד את בני ישראל שביהדות המוסר לא נקבע לפי השאלה האם אני מרגיש או לא מרגיש, אלא לפי השאלה מה אומרת התורה בנושא. בפרשת ראה, משה רבנו מלמד את בני ישראל שכיוון שעם קדוש אתה להשם אלוהיך, לכן כל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע שתי פרסות, אותה תאכלו. למה? כי בגלל שהתורה היא המדד למוסר, מה שהותר בתורה הוא מוסרי, ומה שנאסר בתורה הוא לא מוסרי. ואם התורה התירה לאכול בשר, אז גם אם כל העולם יהיה רגיש לזה, אנחנו נמשיך לאכול בשר כדי להצהיר שמה שקובע מה מוסרי ומה לא, זה לא הרגש האנושי, זו התורה. בפרשת השבוע משה מלמד שבעולם שבו הרגש קובע את המוסר ולא תורת השם, ייתכן שבעולם כזה יוקצו משאבים צבאיים בעיצומה של מלחמה כדי להציל סוסים, ולא יוקצו משאבים פחותים מזה כדי להציל את העם שהשם בחר בו. לכן הפסוק כי עם קדוש אתה קודם לפסוק מעלת גרה בבהמה אותה תאכלו. כי כל עוד העם הקדוש קיים, הפלס המוסרי הרגשי של האנושות נמצא בעמדה נחותה, וכדי שהוא יהפוך לפלס העיקרי,
צריך שהעם שמחזיק בפלס האלוהי ייעלם. לכן הסוסים הלבנים ניצלו והיהודים לא. למה? כי הסוסים הלבנים לא איימו על המוסר של אלה שהצילו אותם, והיהודים כן. כי סוסים לא יכולים לעצבן עם משפטים כמו כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, והיהודים כן. ועוד מילה לסיום. השבוע כשהבן שלי שאל אותי למה ליברמן החליט להטיל מיסים על שתייה ממותקת, עניתי לו שזה בגלל שהחרדים שותים הרבה מתוק ושהוא דואג לבריאות שלנו. אלא שאז הבן שלי אמר לי כך, אז אני לא מבין אבא, אם ליברמן כל כך דואג לבריאות שלנו, אז למה החרדים אומרים שהוא איש לא טוב? אם אפילו לאלה שהוא הציע לשלוח על מריצה למזבלה הוא דואג, זה לא אומר שהוא מוסרי? אתה עוד ילד, אמרתי לבן שלי, לכן אתה לא מבין, אבל כשתגדל, תבין פחות. שבת שלום.